וואי וואי וואי, זה אובמה. אבאלה, בקו הנזיפות. אמאלה, אני פה. אז תעני. אתה תענה אתה. אבל אנחנו ברוטציה. נכון, אבל היום אתה צריך לענות. לא, ציפוש, נו, לא, די. לא, תענה אתה. אני לא יכול עכשיו, לא, בוז'י, זה לא רלוונטי, זה לא עובד ככה. אנחנו סיכמנו על רוטציה. אבל די, ציפוש. תתעזר בבגרות ופשוט תענה. את גורמת לי להגביר את הכל. קדימה, תתמודד. ככה בוז'י, סליחה, אנחנו דיברנו על זה, אני סופרת עד שלוש, שלוש! קשוחית.